ראית את הידיעה הפותחת? אני לא מאמינה. יואו, אני מתרגשת. כן, מחכים לזה כל השנה. גם עברי ליד הרמני מופיע. ונינת, אני מתה על נינת. בטח גם רן דנקר יבוא. תגיד, יהיו זיקוקים גם? יכול להיות, בכל זאת זה חתיכת הפקה. כן! מוכנים? 3, 2, 1, אקשן! אירועי יום הזיכרון ליצחק רבין ייפתחו הערב בכיכר הנושאת את שמו. לא נשכח את האיש שנתן את חייו למען השלום. פופקורן חינם למקדימים. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שמביאה את כל החדשות, מציגה את החשודים ומחליטה מי אשם. ונפתח בכמה ידיעות. בתגובה לשלט נגד הפינוי שהניפו חיילי גדוד שמשון, אומרת ציפי לבני כי לא ייתכן שחיילים בצבא יביעו עמדה פוליטית. לבני הוסיפה, עובדה שצעירים בשמאל מקפידים לעשות זאת רק מחוץ לצבא. שליט לוב מואמר קדאפי אמר שגם לפלסטינים יש זכות לפצצת אטום. אסמאעיל הנייה ערך לכבוד זה טקס במקום בו מיועד לקום הכור הגרעיני הפלסטיני ואמר, אני רוצה בהזדמנות זו לברך את הנוכחים בשנת לימודים מוצלחת. אנשי מכבי תל אביב אינם מתרגשים מחקירת מס הכנסה סביב פרשת מוני פנן. יושב ראש הקבוצה שמעון מזרחי אומר, איננו חוששים לעמוד למשפט, הרי ידוע שהשופטים עם מכבי. בימים אלה מלאו 14 שנים לרצח רבין על ידי יהודי חובש כיפה סרוגה. אך מסתבר שאנשים לא למדו לקח. עוד יש בתוכנו ימניים שטרם נלכדו וכוחות הביטחון חסרי אונים. מה יהיה רונית? מי יציל אותנו? אלחנן, יש רק אחד ויחיד שיכול להושיע. סופר גיק! תפס מתנחל בונה בית. הוא צילם חייל צועק על ערבי. הוא הגן בגופו על עצי הזית. האם גיבור על הוא או שמא גם נביא? לאחרונה הוא חשף את פרצופם האמיתי של הימניים בסרט נועז בו הוא התחזה לסטודנט שמתחזה למפיק שמתחזה לסטודנט. והערב, גבירותיי ורבותיי, הוא כאן איתנו! אני בסדר! אך, זה רצפה קשה יש לכם. אני בסדר. ערב טוב למזכ"ל תנועת השלום, יריב גוגלהיימר. סליחה, אני מבקש להישאר בעילום שם. אתם יודעים, אנחנו גיבורי העל, מעדיפים שחברינו לא ידעו עלינו. ובכן, יריב, סופר גיק. לאחרונה הפקתם סרט בו ראיינתם ללא חת אנשי ימין אמיתיים. כן, זה היה מבצע נועז וסודי. אני בשום פנים ואופן לא יכול לדבר על זה. אולי בכל זאת? טוב. באישון צהריים חדרתי עם המצלמה לעיר במתגורר דודו אל הרר, וביד אחת בלבד צלצלתי בדלת. מה? כן. הוא פתח ואמר, שלום, מי אתה? לא התבלבלתי, מיד עברתי לתנוחת קריפטון לוקוס ושיקרתי, אני סטודנט, כך אמרתי. סופר גיק, אתה כל כך גיבור. התיישבנו בסלון הבית שלו, ואז כשהוא חשב שאני אשתוק לו על זה שהוא ימני, אני התחלתי לשאול אותו שאלות. והוא ענה? ועוד איך. אמא, מה קרה אז? צילמתי והקלטתי, לא הפסקתי לרגע. זה לא היה קל כי פעמיים היה לי פיפי, אבל ידעתי שיש פה שליחות. ידעתי שאני חייב לחשוף את האמת. כי אם לא, סופר גיק, מי אצלם ימניים? סופר גיק, מאיפה האומץ? זה משהו מובנה. אנחנו גיבורי העל לא פוחדים מהסכנה. לא מהססים ל... אויש ואבויש. מה קרה? תסלחו לי, צריך אותי דחוף, ברק נואם בפני המקביל בניו יורק, ואם לא, סופר גיק, מי יעמוד שם עם שלט פושע מלחמה להאג? היו שלום ידידיי!
אולי תנסה מהדלת. אני אנסה מהדלת. אין כמו סופר גיק. איזה מזל שיש מי שמגן עלינו מהימין. אבל ברק הוא מהשמאל. אז מה? זה עושה אותו פחות ימני? גם יחסנו עם מצרים לא בכי טוב. המצרים מסרבים להשתתף בכנס יחד עם אביגדור ליברמן, ואף ניסו למנוע כניסת רופאים ישראליים לכנס רפואי בינלאומי. העיתונות המצרית טענה בעבר שישראל מפיצה איידס במצרים, שישראל עמדה מאחורי הפיגוע בטאבה, ובימים אלה מופיעות שם כתבות רבות על הקשר היהודי-ישראלי המשפיע על כל מהלך בעולם. ערב טוב לשר המצרי לענייני קונספירציות, מר חליל מג'נון. זה לא יעזור לך. סליחה? אתה רוצה שאני אגיד לך בחזרה ערב טוב, ואז זה יהיה הקוד הסודי שיפעיל את הסוכנים שלכם באלבניה. אל תעשה את עצמך תמים, הסוכנים שחופרים מתחת לים בשביל לעשות רעידת אדמה במצרים לשלוט בעולם, אנחנו יודעים הכל. מר מג'נון, מדוע לדעתכם ישראל רוצה להשתלט על העולם? תראו, זה ברור לי חלוטין, מבחינה פרודיאנית, פסיכואנליטית, יעני. אתם בתסכול עמוק, מאז שניצחנו אתכם במלחמת אוקטובר. טוב. אתם יודעים שאנחנו ניצחנו במלחמת אוקטובר, נכון? כן? למה את אומרת ככה? כן, אולי את חושבת שאנחנו לא ניצחנו אתכם במלחמת אוקטובר? האמת היא ש... ניצחתם. בוודאי. כן, כן, ניצחתם. חצוף! באיזה זכות אתה חושב שאנחנו לא ניצחנו אתכם במלחמת אוקטובר? אנחנו לא חושבים, מי חושב? בחיים לא חשבתי. אתם משקרים לעצמכם, יעני. אחר כך מה הפלא שאתם כל הזמן בתסכול? וחולמים בלילה שאבא שלי בא ואומר לי שהיינו צריכים להפסיק את המלחמה אחרי 3 ימים לפני שחציתי את התעלה והכל התאפל. ואחר כך הוא עומד ככה על הארון ואומר לי, חליל, חליל, מה, אין לכם שכל. היי, בבא, מה הפלא שאתם חולמים ככה, ה? אבל אולי... נכון, נכון, מה אנחנו מתפלאים? יפה. אתם רואים, הכרה בבעיה זה הצעד הראשון לבדרונה. זה פתגם מצרי עתיק שאני המצאתי. זה יפה מאוד. ובגלל התסכול שלכם, אתם מנסים להפיץ איידס, להפציץ את הפירמידות מלוויין תת-קרקעי, לקנות את מנצ'סטר יונייטד, שאתם מבינים, הכל בגלל שאתם מדחקים את מה שקרה במלחמת אוקטובר. כבוד השר, אולי תשתה משהו? זה לא בריא להדחיק את האמת, זה עושה אולקוס. ולי, למה אמרתי אולקוס? זה הסיסמה לחייזרים שמביאים לכם מהפצצות שהורגות רק ערבים. ואז תיקחו את מדונה שהיא סוכנת מוסד שמחביאה לייזר בבלייזר, ואחר כך תפעילו גלי מוח על אובמה, והוא יתקיף את אירלנד בשביל שתוכלו לשלוט על הים ולעשות צונאמי, אני רוצה הביתה. אני רוצה הביתה. מר מג'נון, אנו נאלצים להפסיק את הרעיון בשלב זה, ונעבור לכמה ידיעות. אחמדינג'אד אומר כי ארצו מעוניינת להגיע להסכם עם המעצמות. נשיא איראן הוסיף, זה לא נכון מה שאומרים עלינו, אנחנו דווקא נשמח להעביר למערב כמה שיותר אורניום. השוטרים שהניחו מטען חבלה מתחת למכוניתו של העבריין מיכאל מור, הורשעו ונידונו למאסר. השופט חזר הביתה באוטובוס. ונסיים בידיעה משמחת. שמעון פרס אמר בכנס טכנולוגי כי הגיע הזמן לחפש כוכבי לכת נוספים שנוכל להתיישב בהם. בתגובה אומרת מועצת ישע שפרס יפסיק לדבר ברמזים ויחשוף איזה הסכם הוא שוב מכין לנו עם הפלסטינים. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה. אבן פינה במעלה אדומים.